מסתבר שהבן של שבי רואה ערוץ 14. גועל נפש. אמא, אבא, אני רוצה לספר לכם משהו. אתה הומו. מה? אולי תיתן לילד לומר בעצמו שהוא הומו? וואי, לצאת מהארון זה כזה 2019. אני לא הומו. עדי, אנחנו תמיד נאהב אותך. תני לילד לדבר. אני ימני. אוקיי. אנחנו נעבור את זה ביחד. הכל בסדר, אף אחד לא מושלם. ימין, הנה, אייזנקוט. וואי, מי מספר לו? זה הכי לא ימין, בומר. אני ביביסט. איך זה יכול להיות? אתה עובד בהייטק. הבן שלי ביביסט. אתה קורא ספרים. אתה שוחר תרבות למען השם. תקשיבי, הם רבים פיצוצים, כי אף שלי אמר שהוא ביביסט הזה, אז אני לא יכולה לסבול אותם. אמא! הם שטפו לו את המוח במילואים. ב-8200. תשרי לאמבולנס התורה שהיא טובעת בעוגה. וואי, להתקשר זה אחרי 2019. אמא! אמא! אתם לא לבד. מעל 2 מיליון מצביעי ימין מתמודדים בכל שנה עם אפליה, כעס ושנאה, רק בגלל דעתם הפוליטית. חפשו בגוגל, ביביסט, לא חצי בן אדם. אל תלכי לו! אמא! אבל מה רע בלהיות הומו? אתה אמיתי איתי?